מה היא אומרת? למשל המשוואות של איינשטיין, מה הן אומרות? הן אומרות שמסה מעקמת את המרחב, תחשבו, הוא נתן דוגמה, משל של טרמפולינה, תחשבו שכאן הייתה טרמפולינה, וכל היקום זה מין טרמפולינה כזאת, כאשר יש שמשות, יש כוכבים מאוד כבדים, שאיפה שהם יושבים בתוך הטרמפולינה, מה זה עושה? זה עושה שקע. כשזה עושה שקע ואני עכשיו משחרר גולה לתוך הטרמפולינה, מה, איך היא תסתובב? מסביב לשקע הזה. אז הוא בעצם אמר, המסה מעקמת את המרחב זמן, את הטרמפולינה הזאת, והטרמפולינה הזאת שהיא מעוקמת, גורמת לגולה, לכוכבים אחרים, לזוז בצורה מסוימת. זה סיבתיות. משהו מעקם משהו, והשני גורם לדבר לזוז בצורה מסוימת. תורת הקוונטים אומרת גם סיבתיות, רק בצורה אחרת. היא אומרת, יש לך פונקציית גל, לא נכנס כרגע לזה, אבל זה פונקציה הסתברותית, פונקציית גל, לפני שאתה מודד חלקיק, הוא מפוזר במרחב, ברגע שמדדת אותו, כל הגל הזה קרס, ואז יש לך נקודה אחת בודדת, שגם לה יש בעיה קצת במדידה, כי זה קומפלימנטרי, אבל לא משנה. ברגע שמדדת, בעצם עשית מדידה. עשית מדידה, גרמת לקריסה של פונקציית הגל, גם כאן יש סיבתיות, זה אמנם בחלקיקים התת-אטומיים, אוקיי? אז הפרדיגמה הישנה, זאת שעוברת עכשיו מהפכה, היא פרדיגמה סיבתית, חומרית סיבתית. משהו א' גורם למשהו ב' לקרות, בסדר? הפרדיגמה החדשה של התיאוריה הזאת שפיתחתי, היא בעצם פרדיגמה לגמרי חדשה. אולי אני אקפוץ דקה אחת קדימה בשביל להסביר את זה. תדמיינו, אני הרבה פעמים נותן את המשל, תדמיינו שאתם רואים רק כדי להמחיש את זה. אם הייתם רואים כאן על המסך, הייתם רואים מטוס טס מאוד מאוד מהר. הייתם יכולים למדוד את המהירות של המטוס. ונראה שלמטוס יש מהירות, נכון? בסרט. אבל אם הייתי מעט את הסרט ועוצר את הסרט, ושואל את השאלה, האם באיזושהי מהתמונות המטוס זז? הוא לא זז, נכון? הוא פשוט מופיע בתמונה אחת כאן, בתמונה אחת כאן, בתמונה אחת כאן. זה רץ מאוד מהר התמונות, ולנו זה עושה את האשליה שיש לו מהירות, שיש לו אנרגיה. התיאוריה שלי בעצם משתמשת במובן מסוים קצת, משתמשת במשל של סרט, והיא טוענת שיש עקרון על, נראה אם אני אחזור אחרי זה בחזרה להסביר כאן משהו, אבל אני רוצה להסביר משהו, היא בעצם באה ואומרת שיש, אנחנו חיים בסרט, אפשר להגיד שהוא אלוקי. מה בעצם זה אומר? זה אומר יש עקרון על, אני קראתי לעקרון על הזה, זה עקרון חישובי או תודעתי אוניברסלי. ובעצם מה שזה אומר, היוד הזה, אני הצגתי זה באות יוד, אגב, סתם בהשגחה פרטית, זה היה לפני הכרתי את החסידות, לפני תהליך חזרה בתשובה, אני לא יודע מאיפה זה הגיע, אבל זה בטח לא הגיע ממני. אז היוד הזה, אפשר היה להצג את זה, חשבתי להצג את זה באות C, בשביל computational, אבל בסופו של דבר, איכשהו זה יצא שזה האות יוד. בכל אופן, האות יוד הזאת, או מה שמייצג את העקרון התודעות האוניברסלי, מהווה בכל ביליונית של השנייה, את כל היקום כתמונה אחת. ויש בעצם, ובין תמונה לתמונה, אין עוד בלתו. יש רק את היוד, את העקרון על הזה, בין תמונה לתמונה. זה קורה בקצב כל כך מהיר, לפי החישובים שלי, ואנחנו הולכים לעשות על זה ניסוי עכשיו באחד מהם מייצי החלקיקים בארץ או באירופה, לפי החישוב שיש בתיאוריה, זה יוצא משהו כמו 45 אפסים בשנייה. זאת אומרת, ביליונים של ביליונים של ביליונים פעמים בשנייה, שהיוד הזה, העקרון על הזה, מהווה את כל היקום בו זמנית כתמונה אחת. בין תמונה לתמונה, היקום נמוג בחזרה לתוך היוד הזה, ואין יקום. ובעצם היוד הזה מחשב בכל נקודה. כשאני עכשיו מרים את הכוס הזאת, ואני אומר שיש לה משקל של 200 גרם, בעצם לפי התיאוריה הזאת, זה לא בגלל שלדבר הזה, לכוס הזאת, יש משקל כשלעצמה. זה בגלל שהיוד, העקרון על הזה, זוכר, מהווה, מחשב, כמה פעמים הכוס הזאת מוצגת אותו דבר. אני מפשט את זה, אבל כל חלקיק, היוד הזה מחשב, למשל, כמה פעמים לאורך התמונות, כמה פעמים מוצג אותו דבר. ככל שהוא מוצג יותר פעמים אותו דבר, המסה שלו יותר גבוהה. יש עכשיו ניסוי שאנחנו הולכים לערוך, שהוא מאוד מהפכני, אם אנחנו נאושש את התיאוריה, בעזרת השם אני מאמין שזה מה שיהיה, זה מאוד מהפכני, כי זה בעצם אומר שאם תיקח חלקיק של מתכת, של איירון למשל, או תיקח חלקיק של מימן, במתכת יש הרבה, הוא יותר כבדה, לפי התיאוריה הזאת, המתכת תופיע נניח ב-80% מהתמונות, והמימן לא יופיע בחלק מהתמונות, אבל זה קורה כל כך מהר שאנחנו לא רואים את זה, אבל במאיץ חלקיקים אפשר לראות את זה. בכל מקרה, הרעיון, אני לא נכנס לכל הפרטי פרטים, הרעיון הוא אבל מהפכני, כי זה אומר שהעקרון על הזה מהווה בכל ביליונית של השנייה את כל היקום כתמונה אחת תלת-ממדית,
בין תמונה לתמונה זה חוזר בחזרה, זה מאין ליש, בשפה שלנו זה מאין ליש, זה חוזר לתוך היוד, ואחרי זה זה מהווה את זה עוד פעם, והיוד מחשב על כל נקודה ונקודה, מידת השינוי או אי השינוי, שנותן לנו את הזמן, מרחב, מסה ואנרגיה. בסדר? עכשיו, למה זה חשוב לנו בעצם? א', אין סיבתיות, ואני אתן לכם רק משל שתבינו את הרעיון הזה. אם אני הייתי מראה לכם תמונה עכשיו, סרט, והייתי מראה לכם, נניח, שזה קד של זכוכית, וכאן יש לי פטיש שעשוי מברזל. ואתם רואים בסרט, אני עכשיו מתאר מה אתם רואים בסרט, אתם רואים בסרט את הפטיש מתקרב לקד, נוגע בו, מכה בו, והקד הזה שמלא במיץ תפוזים טעים, נשבר. עכשיו, אם הייתי שואל אתכם, מה גרם לזה שהמיץ תפוזים הטעים הזה יישפך, מה הייתם אומרים לי? הפטיש שהכה אותו, נכון? זה סיבתיות. אבל שוב, בסרט עצמו, תראו מה קרה. בתמונה הראשונה הזו, שניהם הופיעו בו זמנית ככה. בתמונה השנייה, שניהם הופיעו בו זמנית ככה. אחרי זה ככה. אפילו כשהם נוגעים, הם הופיעו בו זמנית. בגלל שהם הופיעו בו זמנית, באף אחת מהתמונות אין באמת סיבה ותוצאה. כדי שיש סיבה ותוצאה, צריך שמשהו אחד יהיה קודם, יקה בדבר השני, ואז השני יישבר. אבל כאן כל תמונה זה מוצג בו זמנית, לא יכול להיות סיבה ותוצאה. אתם מבינים את הרעיון? זאת אומרת שבעצם בתיאוריה הזאת, כיוון שהעיקרון על מהווה בו זמנית את כל היקום, וכל פעם בין תמונה לתמונה זה חוזר לתוך העיקרון על, ובכל תמונה הכל מוצג בו זמנית, אין סיבה ותוצאה, לא יכול להיות סיבה ותוצאה. זאת אומרת, ואז בעצם מה שהתיאוריה הזאת אומרת, אז היא אומרת ככה, א' היא אומרת, אנחנו חיים בסרט, זה סרט אלוקי, זה סרט שמעווה ביליון פעמים בשנייה על ידי עקרון על. דבר שני, אין סיבה ותוצאה חומריים באמת, לא יכול להיות. עכשיו, זה דורש הרבה שינוי בחשיבה שלנו, כי אני אתן לך רק דוגמה מעשית, פרקטית. נניח אתה רואה, ויש הרבה דברים שצריך לחשוב עליהם ויש לה הרבה השלכות, אבל כדי לסבר את האוזן, עוד פעם, אתה רואה בן אדם, יש חס וחלילה מכונית אחת שפגעה במכונית שנייה והייתה תאונה. היית שואל אדם רגיל, בתפיסה הרגילה שלנו החומרנית, למה זה הייתה תאונה? כי אחד מהם לא לחץ על הברקס, או כי היה שמן על הכביש, נכון? אבל בעצם, אם התיאוריה הזאת היא נכונה, ואם בכל בילונית של השנייה העולם מהווה בו זמנית על ידי העיקרון על, ונעלם בחזרה לעיקרון על, ובכל תמונה הכל מוצג בו זמנית, אין באמת סיבה ותוצאה במובן הרגיל שאנחנו מדברים. יש, כמו בסרט, יש במאי, במקרה הזה זה עיקרון על, שהולך ומסדר את התמונות בסדר מסוים, יש בחירה חופשית שלנו, אבל בגדול זה משנה את התפיסה, זה לא סיבה ותוצאה חומריים, אלא יש סיבת על אחת שהיא הולכת ומהווה את היקום כל פעם מאין ליש. זה קצת קשה לתפוס את זה, אבל זה בהחלט, תכף נחבר את זה גם לדברים שאנחנו מכירים, מבחינה של השגחה פרטית, מבחינה של דרך אגב מוסר, כל מיני דברים אחרים. אז אמרנו, נתתי את משל הקד בסרט. אנחנו מכירים, אני מחדש בטובו בכל יום תמסע בראשית, אני אדבר על זה אחרי זה דרך אגב, אני מזכיר לכם רק בנגיעה. אמרתי שה-dark energy, dark matter, האי יכולת להסביר שהיקום, שהמדע לא יכול להסביר את קצב ההתפשטות המואץ, זה בגלל שחושבים שיש חומר אפל ואנרגיה אפלה. כאן יש הסבר אחר לחלוטין לדבר הזה. ההסבר של התיאוריה הזאת, גם על זה התפרסמו כמה מאמרים, אומר שההתפשטות המואצת של היקום, כשאנחנו אומרים מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית, אנחנו לפעמים חושבים שהקדוש ברוך הוא מהווה מאין ליש, דיבר האדמו"ר הזקן בתניא, למשל, הקד שהוא יש מיש לעומת עין מיש, וכל מיני דברים. אבל בגדול, אנחנו לרוב חושבים שיש סיבה חומרית. בהסבר הזה, ההתפשטות המואצת של היקום ומחדש בטובו בכל יום תמסע בראשית, אומר שכל פעם שהעקרון על הזה מהווה את היקום, הוא לא מהווה אותו דבר, מחדש, במובן מסוים מגדיל כל הזמן את היקום. זאת אומרת, ההסבר כאן הוא שבעצם עקרון על כל הזמן מחדש, מהווה, אבל גם מפתח את היקום. הסיבה שהיקום מתפשט היא לא בגלל חומר אפל ואנרגיה אפלה שלא נמצאים בתוכו, היא בגלל הסיבת על שהיא זאת שמפתחת ומרחיבה אותו. מה שנראה לנו כמציאות חומרית, מהווה על ידי התודעה האוניברסלית ביליוני פעמים בשנייה. אני אתן לכם איזשהו משל, אני אתן לכם משל, אבל אני מקווה שהוא ברור. יום אחד נסעתי, זה היה בכביש מירושלים לזיכרון, איפה שהבנים שלי נמצאים, ונסעתי את הכביש הזה, ונסעתי, זה היה מוקדם בבוקר לפני הזריחה, ולפניי הייתה מסעית עם ברזנט, עם בד,
מאחורה שקצת טיפה התנפנף ברוח, ואנחנו עברנו תחת פנסים. כל פעם שהייתה נכנסת לחושך, אז לא הייתי רואה אותה. וכשהייתה עוברת מתחת לפנס, הייתי רואה את האחורה, את הגב שלה הלבן. זאת אומרת, הייתי רואה בעצם כמו מסעית, או גב של מסעית לבן, שמופיע ונעלם, מופיע ונעלם. בסדר? עכשיו, אם אני רק הולך לפי חושי העיניים שלי, הייתי אומר, מה, אז המסעית אולי היא באמת נעלמת וחוזרת, אולי, לא יודע, אולי היא פשוט נעלמת. אבל היא לא נעלמת. יש משהו קבוע שנמצא שם, אני לא רואה אותו חלק מהזמן, אבל יש משהו קבוע, המסעית היא קבועה כל הזמן, חלק מהזמן אני רואה אותה. התיאוריה הזאת באה ואומרת שבגלל שהחומר, היא בעצם אומרת, תחשבו על זה שנייה, היא אומרת שהעיקרון על היוד הזה מהווה כל ביליון של שנייה את היקום, מחשב בכל פעם שהוא מהווה את היקום, את הזמן, מרחב, מסה ואנרגיה, בכל נקודה ביקום. בסדר? בין התמונות, היקום נמוג. זה חוזר לעין, חוזר לתוך העיקרון על הזה. זאת אומרת, מה יש לנו? יש לנו מצב שמצד אחד, היוד, העיקרון על, נמצא בין התמונות ללא יקום, ללא זמן, ללא מציאות פיזית. בין התמונות רק היוד קיים. אבל בזמן התמונות, היוד הזה מתלבש, או מהווה, או מחשב מציאות פיזית. אז יש לנו שני דברים שונים. דבר אחד שהוא בעצם כמו המסעית הזאת שדיברתי עליה, סליחה על ההשוואה, אני מקווה שלמעלה לא נלווים מההשוואה הזאת, אבל בעיקרון יש משהו שהוא קבוע, שהוא כל הזמן קיים, אני לא רואה אותו כל הזמן, אבל הוא כל הזמן קיים, ויש משהו שמופיע ונעלם. אז מה שבאמת קיים זה הדבר שהוא כל הזמן קיים. זאת אומרת, בתיאוריה הזאת, לאיזה מסקנה היא מגיעה? אגב, זה מאוד דומה למה שהחסידות אומרת. מה היא בעצם אומרת? העיקרון על, היוד, בשפה אמונית, זה הכוח האלוקי. העיקרון על הוא כל הזמן קיים. חלק מהזמן הוא מהווה מעין ליש את המציאות הפיזית. חלק מהזמן הוא קיים לבדו. אבל הוא הדבר היחידי שבאמת קיים כל הזמן, כשהוא מהווה את היקום, אנחנו רואים אותו כרגע אנחנו רואים את זה כמציאות חומרית. עם המהפכה הזאת אנחנו נתחיל להבין שהמציאות החומרית היא למעשה רק ביטוי של הכוח האלוקי הזה שמהווה אותו כל הזמן. אז זה דבר נוסף. עכשיו אנחנו מגיעים לדברים אחרים, חופש הבחירה, תודעה אנושית, עקרון מוסר, אני לא אדבר על הכל. עד היום המדע, פרופסור סודלמן דיבר על זה, עד היום המדע דיבר על זה שיש חוקי טבע ויש תודעה אנושית. אם היית שואל, אני מדען מוח, היית שואל נוירולוג, היית שואל מדען מוח, מה זה תודעה אנושית? יש תודעה אנושית? אתם יודעים דרך אגב, אני אספר לכם אנקדוטה. כשאני התחלתי את כל המסע הזה, אני התחלתי כשהייתי בדוקטורט בארצות הברית, ואני לא אשכח, היה קורס בסיסי בנוירוסיינס, בדוקטורט, והמרצה. קורס, הייתי הייתי בשיעור, בקורס, במדעי המוח, והמרצה, פרופסורית, באה ואמרה, תקשיבו, היוונים, רחמנא ליצלן, חשבו שיש נשמה, היום אנחנו יודעים שאין נשמה. בימי הביניים חשבנו שיש רגשות, היום אנחנו יודעים שאין רגשות. אני כמובן כמעט התעלפתי בכיסא, כי אמרתי, מה זאת אומרת? והיום אנחנו גם יודעים, לא, אין נשמה, אין רגשות, אין אישיות, אין מחשבות, אין שום דבר. מה שיש זה רק פעילות כימית במוח. אז אני באותו רגע אמרתי, או שאני אברח מהכיתה, או שאני אצעק, או שאני אשתגע, אבל משהו כאן לא עובד. וזה עורר אותי למחשבה. אבל תקשיב, זה מה שהנוירולוגיה אומרת היום, וכל המדע אומר היום לפני המהפכה הזאת. כי מה הם רואים? אני אתן רק עוד, בגלל שאתה כל כך מזדעזע וצוחק מהדבר הזה, אתן רק עוד משל קטן שאולי עוזר לסבר את זה. תחשבו שהיה מגיע חייזר מכוכב אחר, והיה רואה מכונית, והוא רואה את המכונית נוסעת, והוא מסוגל לראות את הכל, כל הדברים החומריים במכונית הוא מסוגל לראות. מסוגל למשל לסובב את ההגה ולראות שהמכונית זזה ימינה. מסוגל לראות כל דבר חומרי במכונית. אבל דבר אחד הוא לא מסוגל לראות, וזה את הנהג. יש לו איזה עיוורון, הוא לא רואה את הנהג. אם הוא לא רואה את הנהג, והוא שואל עכשיו, רגע, שנייה, אני רוצה להבין איך המכונית הזאת עובדת. מה זה המכונית הזאת? מי שולט במכונית הזאת? אז הוא מאוד חכם, הוא חושב שהוא חכם, ומה הוא עושה? הוא בא ואומר, אני עכשיו אגלה מה מניע את המכונית, מי שולט במכונית. והוא יבוא ויחתוך את הקבל הזה בין הסוויץ' לבין הסטארטר. בין המתנה, בין המפתח, לבין הסטארטר, לבין מה שמניע את המכונית. וכמובן, המכונית לא תפעל. ואז הוא יגיד, אני יודע מי זה הנהג של המכונית, זה המפתח או זה הקבל הזה. כמובן שזה שטויות, זה משרת את הנהג, נכון? אבל הוא לא רואה את הנהג.
במובן מסוים המדע נמצא היום במקום שבו מה שהוא רואה זה חומר, אנרגיה, הוא לא רואה את התודעה, הוא לא רואה את אלופו של עולם, זאת הבעיה. אז למה אני מספר את כל זה? בגלל שעד היום מוסר, תודעה, זה דברים זרים לחלוטין, פיזיקה למשל ומוסר, אין ביניהם שום קשר. אבל בתיאוריה הזאת מתחיל להיות קשר עמוק ביניהם. כי אחד מהעקרונות שיש בתיאוריה הזאת בא ואומר, אם באמת מה שאמרתי, אני קראתי לזה כאן תודעה אוניברסלית, המציאות של תודעה אוניברסלית, Universal Consciousness Reality, המציאות של התודעה האוניברסלית, בעצם המציאות של היוד הזה, שהוא הדבר היחידי שכל הזמן קיים, חלק מהזמן הוא מהווה מעין ליש את העולם הפיזי, אבל הוא כל הזמן קיים. אז בעצם אחד מהפיתוחים של התיאוריה הזאת בא ואומר, אפרופו הטרמפולינה של איינשטיין, אבל אני משתמש בזה בצורה אחרת, דמיינו לעצמכם שיש טרמפולינה, אבל הטרמפולינה הזאת היא שמה שהיא מייצגת זה תודעות אנושיות. בעצם אנשים אינדיבידואלים, כל אחד מאיתנו הוא נקודה בתוך הטרמפולינה. עכשיו אני שם כאן מוט בין הכיסא הזה, שזה אדם אחד, לבין הכיסא הזה. וזה מחובר בתוך הטרמפולינה. עכשיו הכיסא הזה, בגלל שיש לו בחירה חופשית, הוא מחליט, רחמנא ליצלן, שהוא רוצה לפגוע בכיסא השני. אז הוא נותן מכה לכיסא השני. מה יקרה למוט הזה? הוא יחזור בחזרה, נכון? כל הטרמפולינה היא בעצם אחת, בעצם אם העקרון על מהווה את הכל ואין עוד בלתו, אז אין גופים שונים, אין תודעה אחת ותודעה שנייה, כי הכל מהווה וחוזר בחזרה לאותו עקרון על. אז עקרון מוסרי הופך להיות עקרון בסיסי בתוך העולם הפיזיקלי. אוקיי? זאת אומרת, התיאוריה הזאת מתחילה לחולל מהפכה, היא אומרת, העולם הוא לא פיזי כעולם פיזי, הוא עולם שמהווה על ידי מציאות העל, שהיא בעצם בשפה אמונית, היינו אומרים, זה כוח אלוקי. בשפה מדעית זה תודעה אוניברסלית, זה תודעה אחת שבתוכה נמצא הכל, היא קיימת כל הזמן, חלק מהזמן היא מהווה את כל העולם, כולל את הנשמות שלנו, כולל את הגופים שלנו וכו'. פרופסור סילמן, do I have some time? 5 דקות, אוקיי, so I'm going to wrap it up. כן. רגע, תנו לי, אני אסיים זריז ואז אני אתן שאל. עכשיו רק אני רוצה להגיע לעניין הזה של... אוניברסלי זה כלל עולמי של כל היקום, תודעה שהיא בעצם מהווה ומחזיקה את כל היקום, מהווה אותו, מייצרת אותו. אז כמה מילים רק קצרות, כי אני חייב לסיים, בעצם לאיפה זה מוביל? היצור הזה, העולם הוא לא חומרי והוא לא סיבתי. העקרון התודעתי האוניברסלי זה היוד, זוכר, מהווה ומפתח כל נקודה ביקום ביליוני פעמים בשנייה. אני אגיד לכם מילה קצרה, אומר האדמור זקן בתניה, שאם אתה רוצה להגיע לאהבת השם, אתה יכול להסתכל על גדלות השם, שמוביל ליראה ולאהבה. כשאני פיתחתי את התיאוריה הזאת, ועדיין כשאני ממשיך לפתח ולגלות את התיאוריה הזאת, זה מה שזה גורם לי, ואני רוצה לשתף אתכם בזה. תדמינו לעצמכם שאתם יושבים בחדר הלימוד שלכם, או בספרייה הביתית שלכם, ואתם עוצמים עיניים, ויש לכם כמובן בית יהודי חסידי, ברוך השם, מאות ספרים. ואתם עוצמים עיניים, ואתם, אני מבקש מכם לדמיין את כל הספרים, לזכור איפה כל ספר נמצא, מה כל ספר. קשה, נכון? אם הייתי אומר לכם, אני רוצה שאתם לא תזכרו רק את הספרים, תדמיינו אותם ואת הסדר שלהם ואיפה נמצא כל ספר, אני מבקש מכם שאתם תזכרו איפה נמצאת, מה כל אות בכל ספר. אפשרי? לא. אוקיי, אז זה רק בחדר שלכם, שלנו, בחדר שלכם, נכון? עכשיו תחשבו מה היוד הזה עושה. היוד הזה לא רק מדמיין פעם אחת את האותיות בספרים של החדר שלכם, היוד הזה בפועל מה שהוא עושה, זה הוא צריך לזכור, להוות ולפתח. הגוף שלנו, הגוף של תינוק, הולך וגדל. אז היוד הזה, וגם החישוב, אמרתי זמן, מרחב, מסה ואנרגיה, זה מדידה, חישוב של היוד, של מידת השינוי או אי השינוי. מסה זה למשל אי השינוי, זמן זה שינוי. לא נכנס לכרגע, אבל היוד הזה צריך לזכור, להוות ולפתח. כל נקודה ביקום, כל תא בגוף שלנו, כל תא בגוף של תינוק, לעבוד, לפתח, לזכור ולפתח אותו, ביליון, ביליון, ביליון פעמים בשנייה, אני מדבר על כל נקודה ביקום. מה אתם אומרים? אני לא יודע, אני לא יודע. לא, יוד, היוד זה לא משנה, הייתי יכול לבחור כל אות. היוד, בחרתי באות יוד, אני לא יודע למה, זה בטח הגיע מלמעלה, אבל זה לא משנה. האות הזאת שבחרתי יוד, או סי, לא משנה, האות הזאת מייצגת את עקרון העל, עקרון תודעתי אוניברסלי, שאם תרצו, כמו שהיה את המהפכה של האטום, לא ידעו שיש אטום, לפני 100 שנה, לא ידעו שיש אטום, זה היה היפותזה, אולי יש אטום.
עד שעשו, היה השערה, זה היה הסבר הכי טוב, עשו ניסויים וגילו שיש אטום. גם התיאוריה הזאת באה ואומרת, חברים, הדרך לפתור את הסתירה בתורת היחסות לתורת הקוונטים, הדרך להסביר את החומר האפל ועוד המון דברים, זה להבין שיש קומת על שאנחנו לא הבנו, לא ידענו אותה, שהיא עקרון על, שפה אמונית, הכוח האלוקי. בשפה מדעית, עקרון חישובי, תודעתי, אוניברסלי, שהוא מהווה את היקום ביליון ביליון פעמים בשנייה, הוא מחשב ומייצר את הזמן, מרחב, מסה ואנרגיה, ואז במקום סיבתיות אנחנו מגיעים להשגחה פרטית. כי בעצם אין סיבתיות רגילה. הכוח האלוקי הזה, הכוח על הזה, צריך לזכור, להוות, לפתח, הוא יודע את העבר, את ההווה, את העתיד. נראה אם יש עוד משהו קטן שאני רוצה להגיד לכם, ואם לא, אז אני אסיים ואני אתן לכם לשאול שאלות אם יש עוד זמן. כן, סיבתיות, נכון, סיבתיות במדע בעצם אומרת שכל, במובן מסוים, הכל כתוב מראש, חומר אחד גורם לחומר שני ואין בחירה, כן. זהו, אז אני רק אסיים ואני אגיד, בעצם התיאוריה הזאת, מה היא באה לעשות? היא באה, א', לאחד את כל כוחות הטבע, כשהרבי כתב לפרופסור גרין, אני מאמין שתהיה נוסחה שתאחד את כל כוחות הטבע ותצביע על העובדה שאין עוד בלתו, שיש למעשה כוח על אחד שמהווה את הכל ומאחד את הכל, זה מה שהתיאוריה הזאת עושה, היא במובן מסוים מחזירה פנימה למרכז הבמה של המדע ושל היקום, את הכוח על הזה, והיא במובן מסוים תכריח או תעודד את המדע, ובסופו של דבר את רוב האנשים בעולם, לפי דעתי, היא תעודד אנשים להבין, רגע, העולם לא עשוי מחומר, העולם מהווה כל הזמן על ידי עקרון העל הזה. התודעה האנושית שלנו והבחירה שלנו, בחירה מוסרית, בחירה ערכית, קשורה מאוד בתודעת העל הזאת. אוקיי, תודה רבה. כן, אתה רוצה שהם ישיבו לשאלות או אחרי זה? אוקיי. Two minutes? Okay. I'll say it very briefly. Okay, sure. I just want to add, there's going to be an intermission around... yeah, hapsaka, but... Briefly, so this theory essentially says... This theory is called the computational unified field theory. You can find it, by the way, on the internet under my name, Jehonathan Bentwich, and there's a lot of articles. But this theory essentially says that first it resolves the major problem or the major contradiction between relativity theory and quantum mechanics. And it essentially says that instead of science believing right now with relativity theory and quantum mechanics that the world is comprised of material objects, that science operates by causality, one thing causing another thing to happen. Instead of that, this new theory and this new paradigm in science says it's a revolution. It says actually there's only one constant reality. That one constant reality is the universal consciousness reality. I represented it by the Hebrew letter Yud. But anyway, this universal consciousness reality is the only constant thing that exists, and it actually produces a billion billion times a second every pixel, every point in the universe, it produces between one, and so in at every billionth of a second it produces the whole universe as one frame, like a movie frame, but it's three dimensional. Between one frame and another there doesn't exist the universe, but only this universal consciousness reality, this Yud. And this Yud actually computes for the universe. It actually manifests or produces the universe and computes space, time, energy and mass as a function or as a measurement of the degree of change between the frames. What's the Hora'ah? What's the Nafkamina? What can we take from it? This theory essentially says that the world first is not comprised of matter. In a sense, it's comprised of this universal force, Koach Eloki, that actually is producing and reproducing everything. It brings back consciousness, even human consciousness, morality, free choice, evolution. I didn't speak about it, but evolution of the universe, very similar to what Hasidut says, Domem, Tzomeach, Chai, Medaber. It talks about an evolution that is not material. Okay, thank you.
Thank you, Dr. Bentwich. I would advise you all to keep careful track of what you heard from Dr. Bentwich tonight, because days are coming when this is going to be the curriculum and all the bechol batei sefer b'mkomish shelamdu she'ein elokim v'akol teva v'akol evolutia yilamdu ha'teoria hazot. Take it from Yad, mamash. The theory, the physical shel agula. Okay, now I see I'm trying out my Hebrew. You got to give me a break because it's going to go slow. Thank you.